הבלוגרית המצטיינת שלנו, הילה אוחיון מבלוג סטייליסימה, הכינה לנו דקה עם כל הדברים שאת חייבת, אבל ממש חייבת להכין לפני שהבטן מתחילה לצוץ. הילה, שדרי אליי. נתחיל מהמוטו. כל מה שלא נשקיע בו בזמן ההיריון, זה דברים שנצטרך לשלם עליהם ולהתחרט עליהם אחר כך. אכן. נשים בהיריון נוטות להיות מפונקות ולתת לשחרר לעצמם ככה את הרסן ולהגיד, לא, אני אתקן הכל אחר כך. הכל מותר לי. ממש. אז לא. אז לא, כי אנחנו מתחרטים על זה. קדימה, אז על מה נתחרט? אז נתחיל מהאור. האור כמובן נמתח ונמתח עד אינסוף, כמו שאנחנו יודעות, וכדאי מאוד להשקיע בלשמן אותו, בלרכך אותו, בלצמצם כמה שיותר את האפשרויות בסיכון בדיוק. אז יש לנו כאן שמנים, מוצר במרקם של שמן למי שאוהבת, שהוא מעולה לסימני מתיחה. מי שמעדיפה משהו יותר קליל, יש אפילו במרקם של ג'ל קליל. Okay. וגם האחרי הוא מאוד חשוב, זה קרם שהוא למיצוק האור. אחרי הלידה, וזה עובר גם לדברים הפיזיים שלנו. נורא קל לנו להגיד, אני לא מתכוונת ללבוש חזייה במשך ההיריון, זה לא נוח לי, זה מציק לי, זה... אז אחרי שמרחנו, עברנו לציצי. אז עוד שנייה ציצי, ולהשקיע בו, ובאמת לקחת חזייה שהיא נעימה ואוורירית. תראי לנו אותה, נראית לי גם... יפה. סקסית משהו. כן, אני לא חייבת לראות כמו אוהל מרגיז. הריון יכול להיות סקסי. אפשר עם תחרה, וחשוב שכן, יהיו לה רצועות חזקות ונמתחות, שיהיו לה ברזלים, גם אם זה קצת לא כיף, אבל זה משתלם אחר כך. אני בטוחה. טוב, אין ספק. הילה, הערת את כל מה שקשור לבטן ההריונית שלנו. תודה רבה, ורק הריונות יפים. אמן. תודה.